תודה לך. העניין הבא, פרויקט מכמונות המהירות החדשות יחל לפעול כבר בשבועות הקרובים, ומכונת הכנסות המשומנת תצא אל הדרך. העיתון גלובס חושף היום דוח של המשטרה, שמגלה כמה פרטים מעניינים במיוחד על התוכנית. עיקר הכסף יגיע מכנסות על חריגות מהירות קלות, ולא על עבירות תנועה משמעותיות. מספר דוחות המהירות שעומד כיום על יותר מ-200 אלף בשנה, יזנק על פי הערכות המשטרה עד פי ארבעה, כבר בשנה הראשונה שבה יחל לפעול הפרויקט. אז איפה יחכו לכם המצלמות החדשות ואיך תוכלו לקבל התראה לפני שאתם חולפים על פניהן? הפרטים בכתבה של עופר חדד. הפרויקט הזה מתיימר להיות כלי בשירות הבטיחות בדרכים. המטרה המשנית, יש אומרים שהיא העיקרית, היא להיות מסחטת כספים. ממש כך, פרויקט א3 של פריסת מכמונות המהירות הדיגיטליות בכבישים יצא לדרך לאחרונה. אלפי נהגים הרגישו כנראה בתוך שבועות ספורים את הגזרה הזאת בכיסם. מכונת המזומנים של האוצר שעליה מנצח המשרד לביטחון פנים תכלול בשלב הראשון 44 מצלמות מתקדמות על שורה של כבישים מרכזיים מהצפון ועד הדרום. כביש מספר 1 בישורת באזור שער הגיא, בין מחלף הראל למחלף מוצא, בין מחלף ענבה למחלף לטרון ובאזור מחלף שורש. לאורך כביש החוף ייפרסו גם כן מספר מצלמות בשורה של צמתים וקטעים בכביש 4 לכיוון דרום וצפון, צומת מורשה, צומת השרון, חדרה ועד חיפה. כבישים 65, 70 ו-85 בצפון וכביש 40 בדרום, זוהי רק רשימה חלקית. את המצלמות הללו תמצאו בכל פינה. עם השלמת הפרויקט כבר יהיו כ-300 מהן שיתעדו אתכם בכל רגע של חוסר שימת לב או חריגה קלה מהמהירות המותרת, ותוך 96 שעות כבר תוכלו להגיד יפה שלום לכמה מאות שקלים. כרגע עדיין לא ברור כמה קילומטרים לשעה מעל המהירות המותרת יפעילו את המצלמה, אם בכלל, ובנקודה הזאת בדיוק נכנסות לתמונה חברות הניווט וה-GPS, אם תרצו, ניווט בין מכמונות מהירות. אזהרה, מצלמת מהירות. הלקוח מקבל מספר התראות בתוכנה. אם ההתראה היא מצלמת מהירות, הוא מקבל התראה גם חזותית, גם קולית, אזהרה, מצלמת מהירות לפניך. טלמאפ ואייגו הן שתיים מתוך מספר חברות ושירותים שיגבירו את פעילותן בנושא בחודשים הקרובים. הסלולר או מכשירי הניווט נותנים אפשרות זולה יחסית להתחמק מהגזרה. בחלק מחברות הסלולר שירות ה-GPS כלול בחבילה או בתוספת של מספר שקלים בחודש. באייגו המחיר עומד על כ-100 שקלים לשנה. ברגע שאנחנו מזהים מצלמה שנבנית, אנחנו שולחים לשם סייר מקצועי, הסייר בודק את סוג המצלמה, את המיקום המדויק שלה לאורך הכביש, את הכיוון שהיא מצלמת. הנושא מועבר אלינו, בתוך 24 שעות מעודכן בדאטאבייס אצלנו בשרתים, והלקוחות נהנים ממנו יום למחרת. מלבד אלה יש תוכנות ואפליקציות חינמיות כמו Waze שמתבססות גם על עדכון הנהגים. אפשרות נוספת יקרה יותר היא גלאים ורדארים שיתריעו בפניכם תמורת כמה אלפי שקלים. הקשר בין מהירות נסיעה למספר תאונות הדרכים אינו מוחלט או חד משמעי, את זה יודעים גם במשרדי הממשלה, אבל זה לא מפריע לאף אחד כנראה להשקיע בפרויקט הזה מאות מיליוני שקלים. אגב, הקשר בין תשתיות לקויות, מחסור במחלפים ורמזורים לתאונות דרכים הוכח גם הוכח, אבל המדינה כך נראה מעדיפה לראות בפרויקטים תחבורתיים גם השקעה כלכלית לטווח ארוך, שעוברת באופן לא ממש מפתיע דרך הכיס שלנו. ניתן להעריך שגם אם בעוד שנה או שנתיים הנתונים לא יצביעו על איזושהי ירידה במספר ההרוגים בעקבות הפרויקט, המצלמות כנראה לא יפסיקו לצלם. אנחנו נמשיך לשלם. לדיירים.